שיעור מספר 199, תבנית מספר 51, מילים. תבנית מספר 51 אומרת, אם היצור y ממוקם בסוף מילה, ויש לפניו יצור או רצף יצורים בלבד, הצליל של היצור y בסוף המילה יהיה I. יש לנו את היצור y בסוף המילה. לפני היצור y יש יצור או יצורים בלבד. לכן הצליל של ה-y בסוף המילה יהיה I. שלי. היצור m נותן את הצליל y בסוף מילה שלפניו יצור או יצורים בלבד נשמע I. אז של היצור m הופך למאי. מאי. מאי. לנסות. היצור T נותן את הצליל T. היצור R נותן את הצליל R. Y בסוף מילה שלפניו יצור או יצורים בלבד נשמע I. אז ה-R של היצור R הופך ל-רי. רי. try. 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 למה? מדוע? WH שווה ל-W. אנחנו מבטאים רק את היצור W. וואו. תבנית מספר 24. Y בסוף מילה שלפניו יצור או יצורים בלבד נשמע I. אז ה-W של היצור W הופך ל-Y. Y. Y. סוף שיעור מספר 199.